בדידי הווה עובדה. סיפורי ניסים מימינו אנו. סיפורי ניסים מימינו אנו, ועכשיו אני אספר לכם סיפור נס אמיתי. אני רוצה לומר שלום לאבא, דרור, שלום ימלך. שלום רבי עמי היקר, מה שלומך? חסדי השם. מספר למאזינים, דרור הוא אבא של שילו, נכון? שילו היה בתוכנית של שמע קולי של קול ברמה, וזכה במקום השני. נכון. ויש לנו משהו מיוחד לספר למאזינים. מה היה? דבר איתנו, דרור. אז הראל לפני כמעט יותר משנה החל לסבול כאבים בעמוד השדרה. בהתחלה כל הבדיקות וכל הרופאים הראו שזה איזושהי עקמת קלה, עברנו המון בדיקות, המון רופאים, וכל הרופאים אמרו את אותו דבר, אבל הילד ככל שעבר הזמן סבל יותר, כאבים, זעקות, צעקות בלילה. בוא נסביר למאזינים רגע באיזה גיל הילד. הילד חוגג עוד שבוע 10. רבותה, ילד קטן, פחות מגיל 10, סובל מכאבים בגב, לוקחים אותו לבית רפואה, בודקים אותו, לא מוצאים מה הבעיה. ואז, כן. ואז מה דרור? ואז החלטנו שאנחנו הולכים לרפואה הפרטית, שם עושים לו בדיקת MRI ומגלים שיש גוש, גידול שומני בחלק העליון של עמוד השדרה. וואו. שלוחץ את מערכת העצבים בגוף, וזה מה שגורם לו לכאבים, זה מה שגורם לו לזה שהגב נוטה ימינה ושמאלה, והילד הולך בצורה לא סקופה, הילד לא יכול לסרוך נעליים. כל פעולה פשוטה של ילד בן 10 קשה לביצוע. רגע, עצור. מאזינים, אני הייתי באוהל הקדוש של הרבי הרייץ, רבי יוסף יצחק, שהשבוע ביום שישי יחול יום ההילולה שלו, ואני פוגש את רבי דרור היקר יחד עם רעייתו שתחיה, ואת הבן החמוד והקטן הראל. שלום הראל. שלום. מה שלומך צדיק? בסדר. הגעתם לשם לציון הקדוש, לאוהל של רבי יוסף יצחק הרבי הרייץ השישי של חב"ד, להתפלל ולבקש רחמי שמיים. דרור, מה היה שם? כשהגענו לשם, קודם כל אני צריך לספר על המאזינים שאנחנו הופננו על ידי הרב פירר, שלחנו את הבדיקות של ה-MRI לרב פירר, והרב פירר שלח אותנו לבית חולים ג'ונס הופקינס בפלורידה בארצות הברית. Mm-hmm. בדרכנו לניתוח עצרנו... רגע, ש... איזה מרחק נסיעה, כאילו איזה מרחק נסיעה זה? זה רחוק, זה לא מרחק נסיעה, זה מרחק של טיסה של 4 שעות. טיסה 4 שעות מניו יורק? כן, 4 שעות מניו יורק לג'ונס הופקינס. Mm-hmm. לבית חולים. כן. והגענו לקבר של הרבי, כתבנו את הפדיון נפש, נכנסנו אני, אשתי והילד, ופשוט כשהתחלנו לקרוא את הפדיון נפש, אנחנו התחלנו לבכות בלי הפסקה, להתפלל, לזעוק להשם. וואו. ואין כמו כוח התפילה, ואין כמו כוח הזעקה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שמע את התפילות שלנו, וברוך השם, כשצאתם משם, עשינו גם וידאו קצר יחד עם הראל. הראל, אתה זוכר? כן. איזה מתוק אתה, הראל, אין דברים כאלה. מאזינים, הם יצאו משם, ישבתי אני גם לכתוב בקשות שלי, של שאר המאזינים דאז שלקחתי את הבקשות, ופגשתי את הראל ואת אבא של הראל והאימא שהייתה במתח לא רגיל, וזה היה... מבחינתי זה היה התרגשות שאי אפשר להסביר אותה. והתפללתי על הראל, וכולנו התפללנו על הראל. ומה קרה אז, דרור? נסעתם לשם? נסענו לשם לבית חולים, קיבלו אותנו, היה גם ברוך השם, ברוך השם, השם עשה לנו המון ניסים ונפלאות בדרך. היה רופא ישראלי בתוך הצוות, משהו שאנחנו לא הכרנו. מה שמו, אתה זוכר? דוקטור שימוני. כן. שמוני זה אחלה שם, זה משלנו, כאילו. הוא ברוך השם, הוא ליווה אותנו באופן צמוד לכל אורך התקופה. היינו 6 שבועות בארצות הברית. הראל עבר ניתוח מורכב מאוד, משך של 5 שעות, שכל העסק הזה יושב על מערכת העצבים, שאתה יודע שלא עלינו, לא עלינו ולא על אף אחד מעם ישראל. כל תזוזה קטנה, חס וחלילה, הילד עלול להיות משותק, או עלול להיות דברים אחרים שלא נזכיר על לשוננו. וברוך השם, ברוך השם שהסתיים הניתוח אחרי 5 שעות,
הצוות המנתח יצא אלינו ובישר לנו את הבשורות שהכל עבר בשלום. הראל עבר בארצות הברית שיקום מאוד קשה, מאוד מורכב. ברוך השם, היום, בחסדי השם, הכל בסדר. אנחנו עשינו גם MRI לפני חודש, ושלחנו את הדיסקים לארצות הברית, אנחנו ממתינים לתשובה שם, אבל ברוך השם, בריא עולם, בריא עולם, בריא עולם לעד לעולם, בריא עולם. רבי עמי, אני רוצה להגיד, קודם כל, כמובן, תודה רבה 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 לבורא עולם על כל הניסים והנפלאות שהוא עשה איתנו. והתפללו המון המון אנשים מעם ישראל, גם מהיישוב שלנו בבני האיש, גם בכלל, כל מקום, כל אתר ואתר. התפילות שלכם, התפילות של כולם פשוט, עשו רעש בשמיים והכל עבר בשלום. תודה רבה לאשתי היקרה שעמדה בכל הנטל. יש לנו עוד 4 ילדים בבית שנשארו לבד בכל התקופה הזאת. הזרה שלנו לארץ הייתה מאוד מרגשת, 4 ילדים האלה היו לבד, אמנם עם סבא וסבתא, אבל זה לא כמו שההורים נמצאים, והיה להם מאוד קשה גם כשאנחנו היינו בחול, וברוך השם שאף אחד לא יעמוד בניסיונות האלה. הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות של עם ישראל, רבותיי. אין דברים כאלה, הראל! תקשיב טוב, אתה הולך לראות את הסיום השס הפעם ה-101 של הנין של הנכד שלך. ירד עם ההורים שלך, זאת אומרת אתה צריך לחיות לפחות 7,777 שנים. איזה כיף לדבר איתכם. הרי איך אתה מרגיש עכשיו? איזה מתוק אתה. איך בבית ספר? קיבלו אותך חברים? תגיד לי, הטיסה הייתה נוחה או שכל רגע שיגעו אותך, אתה רוצה תה, קפה, מגבון? לא, היה באמת נוח. וואי וואי, תשמע, איזה כיף, אני כולי בהתרגשות. אני אגיד לכם את האמת חבר'ה, אני חיכיתי דווקא לשבוע הזה, ליום ההילולה של האדמו"ר הרייץ, לפרסם את הסיפור הזה. לפני כחודשיים נפגשנו אני ודרור, דרור ואני, בירושלים, ודרור אמר לי, תשמע, הנס קרה, וברוך השם ימשיך לקרוא ותתמידו בבריאותכם בעזרת השם. תודה, נזכיר רק עמי שגם חזרנו להגיד תודה בקבר של הרבי בחזור, ברוך השם. וואי, אנחנו... וואי. לא שכחנו גם להגיד תודה ש... שהכל עבר בשלום. אין ספק, אין ספק. תודה לכם, דרור והראל. תודה לך, רבי עמי היקר, שמשמור אתכם. תדעו לכם, מצווה לפרסם את הנס. הקדוש ברוך הוא עושה ניסים עם מי שמפרסם את הנס. ועכשיו פה, ברדיו כל ברמה, פרסמתם את הנס. ישמור אתכם מעין הרע, מפגע רע, מכל הדברים. ותמיד, תמיד, תמיד, אינשאללה, איך אומרים ביידיש, אינשאללה, דימה פרחנים. תמשיך לשמח את עם ישראל, עמי היקר. בכיף, תודה, צדיקים. תודה רבה.